ההצעה הזאת הביאה מג'מייקה, סחורה. גרז. וואו. תסתכלו פה את הפופקה. וואו, יביא זונה, פלט! ניסיתי לצלם לכם קצת מתחת, קצת מחשוף, אבל לא יצא. שקר, די, נו. תגידי לכולם שאת מתה עליי, נו, אני מעלה את זה לשומי. תגידי! לא רוצה! את מתביישת להגיד לכולם שאת אוהבת אותי? טוב, אז זה בינינו, אתם שמעתם? קבלו אותה, קבלו את הציצי. וואו, תקלו את זה רגל סקסי. חלקה כמו טוסיק של תינוק. תראו איך אוהבת אותי, אני מת על הגעת בי. נו, תראו אותה. זה פוליטיקות כדי שאני אחבק אותה. זה הפוליטיקות של ה2 שקל. איזה אוטו. הופה, קצת תמונה יש לכם. וואו, איזה טוסיק, יאללה. יא בואי תשלוף על חרשנקה. זהו, מספיק אלן, מספיק? לא. אתה מגניב. אני מגניב? אתה מטפס. ואלן לא מגניבה? אלן לא מגניבה? לא. למה? היא גנובה, היא לא מגניבה. היא בדלקה, מה יש לך עליה?